נחל נובע מקור חוכמה. לכו נרננה לאדוני, נריע לצור ישענו, נקדם על פניו בתודה, זמירות נריע לו, כי אל גדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים. הריני מזמן את פי להודות, להלל ולשבח את בוראי לשם ייחוד קודשה ברכו שכינתה בתחיל ורחימו על ידיה הוא תמיר ונעלם בשם כל ישראל. הריני מקשר את עצמי באמירת 10 מזמורים אלו לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו ולכל הצדיקים האמיתיים שוכני עפר קדושים אשר בארץ המה, ובפרט לרבינו הקדוש צדיק יסוד עולם, נחל נובע מקור חוכמה, רבנו נחמן בן שמחה בן פגה, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. מכתב לדוד, שמרני אל כי חסיתי בך, אמרת לאדוני אדוני אתה טובתי בלעליך, קדושים אשר בארץ המה ואדירי כל חפצי בם, ירבו עצבותם אחר מהרו, בלסיך נזכיהם מדם ובלשא את שמותם על שפתיי. אדוני מנת חלקי וחוסי, אתה תומיך גורלי, חבלים נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפרה עליי. אברך את אדוני אשר יעצני, אף לילות יסרוני חיליותיי. שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי ממיני בל אמות. לכן שמח ליבי ויגל כבודי, אף בשרי ישכון לבטח, כי לא תעזוב נפשי לשאול, לא תיתן חסידך לראות שחת. תודיעני אור החיים, שום השמחות את פניך.
וימות בימינך נצח. לדוד משכיל אשר נשוי פשע כסוי חטאה, אשרי אדם לא יחשוב אדוני לא עוון ואין ברוחו רמיה. כי החרשתי בנו עצמי בשאגתי כל היום, כי יומם ולילה תכבד עלי ידיך. נהפך לשדי בחרבוני קיץ סלע. חטאתי הודיעך ועווני לא כיסיתי, אמרתי אודה על פשעי לאדוני, ואתה נשאת עוון חטאתי סלע. על זאת יתפלל כל חסיד אליך לעת מצוא, רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. אתה סתר לי מצר תצרני, רונה פלט תסובבני סלע. השכילך ואורך בדרך זו תלך, יצרך עיני. אל תהיו כסוס כפרד, אין הבין במתק ורסן אדיו לבלום, בל קרוב אליך. רבים החובים לרשע, והבוטח באדוני חסד יסובבנו. שמחו באדוני וגירו צדיקים, והרנינו כל ישרי לב. למנצח מזמור לדוד, אשרי משכיל אלדל, ביום רע ימלטהו אדוני. אדוני ישמרהו ויחייהו, ואושר בארץ, ואל תיתנהו בנפש אויביו. אדוני ישונאנו על ארץ דווי, כל משכבו הפכת בכל יום. אני אמרתי אדוני חונני, רפאה נפשי, כי חטאתי לך. אויבי יאמרו רע לי, מתי ימות ואבד שמו.
ואם בא לראות שב ידבר, ליבו יקבוץ אבל לא יצא לחוץ ידבר. יחד עליי תלחשו כל שונאי, עליי יחשבו רע לי, דבר בליעל יצוק בו, ואשר שכב לא יוסיף לקום. גם איש שלומי אשר בטחתי בו, אוכל לחמי הגדיל עלי העקב. ועתה אדוני חונני מקימני, בשלמה להם. בזאת ידעתי כי חפצת בי, כי לא יריע אויבי עליי, ואני בתומי תמכת בי, ותציבני לפניך לעולם. ברוך אדוני אלוהי ישראל, מהעולם ועד העולם. אמן ואמן. למנצח מזכיר לבני קורח, כאייל תערוג על אפיקי מים, כנפשי תערוג אליך אלוהים. צמאה נפשי לאלוהים, לאל חי מתי אבוא, ואראה פני אלוהים. הייתה לי דמעתי לחם יומם ולילה, באמור אליי כל היום איה אלוהיך. אלה אזכרה ואשפך עלי נפשי, כי אעבור בסך אדדם עד בית אלוהים בכל רינה ותודה. המון חוגג, מה תשתוכחי נפשי ותהמי עליי. הוכי לי לאלוהים כי עוד עודנו ישועות פניו. אלוהי עלי נפשי תשתוכח, על כן אזכורך מארץ ירדן וחרמונים מהר מצר. תהום אל תהום קורא לכל צינוריך, כל משבריך וגליך עלי עבר. יומם יצווה אדוני חסדו, ובלילה שירו עמי, תפילה לאל חיי. אומרה לאל סלי, למה שכחתני? למה קודר אלך בלחץ אויב, ברצח בעצמותיי חרפוני צורריי. באומרם אליי כל היום איה אלוהיך. מה תשתוכחי נפשי ומה תהמי עליי. הוכי לי לאלוהים
כי עודנו ישועות פניי ואלוהי. למנצח על ידותון לאסף מזמור, קולי אל אלוהים וצעקה, קולי אל אלוהים והאזין אליי. ביום צרתי אדוני דרשתי ידי, לילה נגרה ולא תפוג מענה. ינחם נפשי, אזכרה אלוהים בהמיה אשיחה, ותתעטף רוחי סלע. אחזת שמורות העיניים, נפעמתי ולא אדבר, חישבתי ימים מקדם שנות עולמים. אזכרה נגינתי בלילה עם לבבי, אשיחה ויחפש רוחי. לעולמי מזנח אדוני, ולא יוסיף לרצות עוד. יאפס לנצח חסדו, גמר עומר לדור ודור. השכח ענות אל, אם קפץ באף רחמה וסלע. ואומר חלותי שנות ימין העליון, אזכור מעלה ליה, כי אזכרה מקדם תלאיך. והגיתי בכל פעוליך, ובעלילותיך שיחה. אלוהים בקודש דרכך, מאל גדול כאלוהים. אתה האל עושה פלא, הודעת בעמים מעושיך. גאלת בזרוע עמך, בני יעקב ויוסף סלע. ראו חמיים אלוהים, ראו חמיים יכילו, אף ירגזו תהומות. זורמו מים אבות, קול נתנו שחקים, אף חצציך התהלכו. קול רעמך בגלגל, העירו ברקים תבל. רכזה ותרעש הארץ, בים דרכך ושבילך במים רבים. בעקבותיך לא נודעו, נחית חצון עמך ביד משה ואהרון.
תפילה למשה איש האלוהים, אדוני מעון אתה היית לנו בדור ודור. בטרם ההרים יולדו ותחולל ארץ ותבל, ומעולם עד עולם אתה אל. תשב אנוש עד דקה ותאמר שובו בני אדם, כי 1000 שנים בעיניך יום אתמול כי יעבור, והשמורה בלילה זרמתם שניו. בבוקר כחציר יחלוף, בבוקר יציץ וחלף, לערב ימולל ויבש. כי חלינו באפיך ובחמתך נבהלנו, שעת עוונותינו לנגדך, עלומנו למאור פניך. ככל ימינו פנו בעברתך, כילינו שנינו כמו הגה, ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ברוחבם עמל ואמן. כי גז חיש ונעופה, יודע עוז אפיך, וכי יראתך עברתך. למנות ימינו כן הודעה, ונביא לבב חוכמה. שוב אדוני עד מתי, להנחם על עבדיך. סבנו בבוקר חסדך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו. שמחנו כמות עיניתנו, שנות ראינו רעה. יראה לעבדיך פעולך, והדרך על ביניהם. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. הודו לאדוני קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. התהללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי אדוני. דירשו אדוני בעוזרו, בקשו פניו תמיד. זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו משפטי פיו. זרע אברהם עבדו, בני יעקב בחיריו. הוא אדוני אלוהינו, בכל הארץ ישפטיו. זכר לעולם בריתו, דבר ציווה ל1000 דור. אשר כרת את אברהם ושבועתו לישחק, ויעמידיה ליעקב לחוק. לישראל ברית עולם,
לאמור לך אתן את ארץ כנען, חבל נחלתכם, בהיותם מתי מספר, כמעט וגרים בה, ויתהלכו מגוי אל גוי, מממלכה אל עם אחר, לא הניח אדם לעושתם, ויוכח עליהם מלכים. אל תיגעו במשיחי ולנביאי אל תרעו, ויקרא רעב על הארץ, כל מטה לחם שבר, שלח לפניהם איש, לעבד נמכר יוסף, עינו בכבל רגלו, ברזל בנפשו, עד העת בו דברו, אמרת אדוני צרפת הוא, שלח מלך ויתירהו, מושל עמים ויפתחהו, שמו אדון לביתו ומושל בכל קניינו, לאסור שריו בנפשו וזקניו יחכם. ויבוא ישראל מצרים ויעקב גר בארץ חם, ויפר את עמו מאוד, ויעצימהו מצריו, הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבדיו. שלח משה עבדו, אהרון אשר בחר בו, שמו בם דברי אותותיו, ומופתים בארץ חם. שלח חושך ויחשיך, ולומרו את דברו, הפך את מימיהם לדם, וימת את דגתם. שרץ ארצם צפרדעים בחדרי מלכיהם, אמר ויבוא ערוב קינים בכל גבולם, נתן גשמיהם ברא, אש להבות בארצם, ויח גפנם ותאנתם, וישבר העץ גבולם. אמר ויבוא ארבה וילק ואין מספר, ויאכל כל העשב בארצם, ויאכל פרי אדמתם, ויח כל בכור בארצם, ראשית לכל עונם, ויוציאם בכסף וזהב, ואין בשבטיו כושל. שמח מצרים בצאתם, כי נפל פחדם עליהם, פרסנן למסך, ואש להאיר לילה. שאל ויבס אליו, ולחם שמים ישביעם, פתח צור ויזובו מים, הלכו בציות נהר, כי זכר את דבר קודשו, את אברהם עבדו, ויוציא עמו בששון, ברינה את בחיריו, ויתן להם ארצות גויים, ועמל לאומים יירשו, בעבור ישמרו חוקיו, ותורותיו ינצורו. הללויה.
על נהרות בבל. שם ישבנו גם בכינו, בזוכרנו את ציון. על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו, כי שם שאלונו שובנו דברי שיר, ותוללינו שמחה. שירו לנו משיר ציון, איך נשיר את שיר אדוני על אדמת נכר. אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכרכי. אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי, זכור אדוני לבני אדום את יום ירושלים. האומרים ערו ערו עד היסוד בה, בת בבל השדודה אשרי שישלם לך את גמולך שגמלת לנו. אשרי שיוחז וניפץ את עוללייך אין הסלם. הללויה, הללו אל בקודשו, הללו ברקיע עוזו, הללו בגבורותיו, הללו קרוב גודלו, הללו בתקע שופר, הללו בנבל בכינור, הללו בתוף ומחול, הללו במינים ועוגב, הללו בציל צלי שמה, הללו בציל צלי תרועה. כל הנשמה תהלליה הללויה, כל הנשמה תהלליה הללויה. מי ייתן מציון ישועת ישראל, ושוב אדוני שירות עמו. יגל יעקב ישמח ישראל, ותשועת צדיקים מאדוני, מעוזם בעת צרה. ויעזרם אדוני ויפלטם, יפלטם מרשעים ויושיעם כי חסובו. ריבונו של עולם, עילת העילות וסיבת הסיבות, אנט לעילה, לעילה מן קולה, ולת לעילה מנך, דלת מחשבה תפיסה בך כלל, ולך דומיה תהילה, ומרומם על כל ברכה ותהילה. אותך אדרוש, אותך אבקש, שתחתור חתירה דרך קדושה מאיתך, דרך כל העולמות, עד ההשתלשלות שלי במקום שאני עומד, כפי אשר נגלה לך יודע תעלומות, ובדרך ונתיב הזה תאיר עלי אורך, להחזירני בתשובה שלמה לפניך באמת, כפי רצונך באמת, כפי רצון מבחר הברואים, מבלי לחשוב במה חשבתי, שום מחשבת חוץ ושום מחשבה ובלבול שהוא נגד רצונך, רק לדבק
במחשבות זכות, צחות וקדושות, בעבודתך באמת, בהשגתך ובתורתך. הט ליבי אל עדותיך, ותן לי לב טהור לעובדך באמת. ממצולות ים תוציאני לאור גדול חשקן מהרה, תשועת אדוני כהרף עין, לאור באור החיים, כל ימי היותי על פני האדמה, ואזכה לחדש נעוריי, הימים שעברו בחושך, להחזירם אל הקדושה, ותהיה יציאתי מן העולם כביאתי בלא חטא, ואזכה לחזות בנועם אדוני, ולבקר בהיכלו, כולו אומר כבוד. אמן. נצח סלע ועד